שאלה, מדוע הקדוש ברוך הוא לא מראה לנו את כוחו בצורה מוחשית בכדי שנאמין ונתקרב? לו היה השם עושה ניסים לאנשים הכופרים והרחוקים, היו אלו ללא ספק מכירים בו ומתקרבים אליו. ובכן, ניכר מן השאלה כי השואל עודנו צעיר לימים, ואולי סתם כך בעל אמונה גדולה בטוב ליבו של האדם. אנשים מבוגרים יותר ובעלי ניסיון חיים רב יותר יוכלו לספר לו, כי לצערנו הדברים אינם פשוטים כל כך. ישנם סביבנו אנשים עקשנים, להם לא יעזור שום נס, כיוון שאדם שלא רוצה להאמין פשוט לא יאמין. על כל דבר יימצא הסבר ותירוץ שיאפשר לו להמשיך לחיות בתוך השקר אליו הוא רגיל ואותו הוא מחבב. דבר זה הוכח מזמן על ידי פרעה ונביאי הבעל. אדם שחי בשקר לא מעוניין לגלות את האמת, הוא אינו מעוניין להכיר את הבורא, כיוון שהיכרות כזאת תפריע לו לחיות כפי שנוח לו. גם ישראל עצמו, אף על פי שראו ניסים, בין אם בדור המדבר ובין בזמן בית המקדש, בכל זאת נמשך לבבם וחטאו. וממילא, מכיוון שדבר לא יעזור לאנשים אלו לפקוח את עיניהם, לא נעשים עבורם ניסים החורגים מגדר הטבע. ניסים טבעיים הלא מקיפים אותנו בכל רגע ורגע. אנשים רבים מוכנים לומר כי הם על מוחם המפותח וכישוריהם האינטלקטואלים נוצרו מפיצוץ או מחיידק או מווירוס, מהכל, אבל לא מאלוקים. ומדוע? כיוון שאמונה באלוקים מחייבת. ולאחר שיכירו בו, יקשה עליהם להמשיך ולחיות את חייהם כשם שהם רוצים. לסיכום, הקדוש ברוך הוא עוזר ומראה למי שרוצה לראות. בפשטות, אם נסתכל על זרע באדמה שצומח רק לאחר שמרכיב, אין זה נס, זה נס שגרתי, ובפי ההמון זהו הטבע. הטבע שווה, האות ה היא 5, האות ת היא 9, ב 2, עין 70, סך הכל 86. אלוקים שווה א' זה 1, ל' 30, ו' 6, ה' 5, י' 10, מ' 40, סך הכל 86. הטבע שווה אלוקים. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.